חכמים מחלו על כבודם, על תקנתם. לכן שם כתוב בגמרא מסכת ביצה, ביום טוב שני של גלויות, וכן ביום טוב שני של ראש השנה, מתעסקים בו ישראל, כל מה שהוא צריך, מה שצריך הנפטר, עושים לו. למה היום לא עושים את זה? לא רק מטעם, לא רק מטעם שיש קירור. היום אם יעשו כדבר הזה, אנשים יבואו לחלל יום טוב שני, לא רק מה שצריך למת, יבואו אלה ברכב ואלה בסוסים, ויעשו את זה כחול גמור, גם מה שלא לצורך המת. לכן, כן, לכן היום לא קוברים, לא ביום טוב ראשון, לא ביום טוב שני של גלויות, וכל שכן לא ביום טוב שני של ראש השנה, אלא מניחים אותו בקירור, עד שיוצא, רגע, עד שיוצא היום טוב השני, או אם יש יום טוב ראשון, ואז עושים את הכל על ידי ישראל. ככה ברוך השם היום כולם נוהגים. לא שההלכה השתנתה, ההלכה לא השתנתה. אמרתי, אם באמת שמרו את כל הדינים, אני מסכים, כן, היה דבר כזה, היה, היה. אז אם באמת שומרים את כל הדינים כהלכה, אז זה בסדר. אבל יש מקומות, זה לא גזרה חדשה, זה פשוט מציאות. כשאתה אומר להם הלוויה, אלה ברכב ואלה בסוסים, ועושים חילולי יום טוב מה שלא שייך. לכן היום, ברוב המקומות, לא קוברים ביום טוב, לא בראשון ולא בשני. פשיטה, זה פשוט. שבת גם על ידי גויים עשו. שים לב, שים לב, יורה. ביום שבת אסור לקבור אפילו על ידי גויים, וכן ביום הכיפורים. על פי עיקר הדין היה מותר לקבור ביום טוב ראשון על ידי גויים. יום טוב שני על ידי ישראל, היום לא נוהגים כן, כדי שלא יבואו לחילולי יום טוב, גם שלא לצורך. זהו. כן, תמשיך יורה. אתה בסעיף... כן, זה שאמרנו. זה בשבילך ניסים. תסתכל את הסעיף, מה שעניתי לך, זה סעיף ד', הנה. טוב, אמרנו, תמשיך ה' במרן. כן, עוד מרן, בא, אף על פי... אף על פי שאין אבילות ברגל, אם מת לא מת ברגל, מסכים בו ברגל ונחנות, ולאחר רגל שיכלו שבעה למידת המת, אף על פי שעדיין לא על האבילות, ולחתו נעשית על ידי החנן שבמדיהם, בעבדה, עושים לו בשנאה בתוך ביתו. ואין סרחים לנחנות, אחר רגל בקיין הימים שנחנו ברגל... כן, ברוך תהיה. כאן אומר כאן מרן, שנכון שאמרנו בפרהסיה לא נוהג אבלות במועד, בצנעה נוהג, אומר באים לנחם אותו. גם זה בסברה, מה, אם נפטר לו בחול המועד הוא לא צריך נחמה? אומר אחר כך משלימים לו עוד ימי נחמה. נגיד משל, נחמו אותו שלושה ימים, אז נחמים אותו אחרי הרגל עוד ארבעה ימים. כלומר אפילו שעדיין הוא בתוך השבעה, של האבלות שאחל הרגל. כאילו עושים השלמה של ימי נחמה לימים שנחמו אותו בתוך הרגל. תמשיך יורם. אבל אם לא רגילים לבוא, פתאום באים לבסור, לא, מעניין שלא, הבנתי אותך. כנראה שלא. כי מרן כותב במפורש, מתעסקים בו ברגל לנחמו. כן, עוד. לא, במרן.
מת לא מת. אתם יודעים, יש חמישה ימים שמבטלים שבעה, שימו לב, גם באביו ואמו. מי הם החמישה? אני אומר אותם כסדר. ראש השנה, יום הכיפורים, חג הסוכות, פסח ושבועות. חבותיי, חמישה זה לא שישה. שמיני עצרת לא מבטל. רק חמישה, הם ספורים. רגע, כלומר, אתן דוגמה. אדם שנפטר לו מת בערב ראש השנה, בסדר? והוא קבר אותו. נוהג את האבלות עד קרוב סמוך לשקיעה. אומר, מגיע ראש השנה, הוא יוצא מהשבעה. גם באביו ואמו, כל שכן בשאר קרובים. אותו סיפור בערב כיפור. נפטר לו וקבר אותו לפני, אומר, מוציא אותו מהשבעה. וכן ערב סוכות, או ערב פסח, או ערב חג השבועות. למה? זה שמחה של רבים, מוציא מאבלות של יחיד. כי שמיני עצרת הוא לא, לעניין זה, לא נקרא חג בפני עצמו. כי יש לו, לא לעניין זה, יש לו קשר עם חג הסוכות. עובדה, למה אתה אומר שמיני עצרת? נכון שכתוב ולמדנו, יש לו כמה דברים, שישה דברים, כרגל בפני עצמו. אבל על כל פנים, אם אדם נגיד נפטר לו מת, בערב שמיני עצרת. בשמיני עצרת לא מוציא אותו מהשימה. לכן אמרתי רק חמישה, אין שישה. בכל שכן פורים, כן פורים גם כן. פורים, כל שכן חנוכה, דרך אגב, דין אבלות בפורים כמו שבת, כמו שפסק מרן ביורה דעה, אבלות בפרהסיה לא נוהג, בצנעה נוהג. חיים, תמשיך, אתה בסעיף, תף, תקמח. למה הושענא רבה לא? הושענא רבה זה שייך לסוכות. זה לא רגל בפני עצמו, זה המשך של סוכות. תקמח, כן? תקמח, חטא. הגעה. הגעה והוא עדיד הרחיצה לדידן ונרגים איסור רחיצה כל 30. מותר ללחוש עמוד הערב ואין צריך להמתין עד הלילה. ואין צריך לומר ילכה ליום שמיני להיות בשבת. ערב הרגל שמותר לספר ערב שבת. אם לא גילח לערב הרגל, מותר לגלח אחר הרגל. הרי כבר מתבטל ובלו גזרת 30. הבא בתוך הרגל, לא יגלח, כיוון שהיה אפשר לו לגלח קודם הרגל, נמחל יום שבעה שלו בשבת, ערב הרגל, מותר לגלח בכל המועד. כיוון שלא היה אפשר לו לגלח קודם. אני אסביר. אתם יודעים, בוא ניקח דוגמה, אדם, כן, שהוא נהג שבעה ימי אבלות לפני ראש השנה. לפני כיפורים או רגלים, בא הרגל, מוציא אותו מ-30. כי גם 30 זה גם אבלות. הרגל או החמישה שאמרנו נותן, מוציא או מ-7 או מ-30. סליחה? נהג 7 לפני ראש השנה. הוא כבר גמר את 7. הוא גמר, אני אומר לך, בערב ראש השנה גמר 7. בא ראש השנה, מוציא אותו מ-30. או כיפור, או סוכות, פסח שבועות, אם כבר הוא נהג 7, אתה שומע?
אז הוא נותן לו עוד קפיצה, מוציא אותו מ-30. מוציא אותו רק מהשבעה. יפה, לא, אז לכן אני הדגשתי שהוא כבר נהג שבעה לפני החג. אם כמו שאתה אומר, הוא נהג לא שבעה, נהג יומיים, שלושה, אבל לא שבעה, אז מוציא אותו משבעה. פה, כיוון שנהג שבעה, מוציא אותו ב-30, אבל לא באביו ואמו, תכף נראה את זה. באביו ואמו אין דבר כזה בעולם שיוציא אותו מ-30. באביו ואמו מוציאו משבעה ולא מ-30, שום דבר. כן. תלוי למי. תלוי למי. כן, חיים, עוד? אתה תת. תת, תת, מרן. דרגל מבטא. יוד, אם חל... חל חל מימי החנות קוץ, משמי השני, בערב הרגל, מותר לחפש, ולא ימשל לו עד הלילה. בתור להיזהר ולחפש עד החצות, כדי שיהיה ניכר שמפני הרגל הוא מחפש. אבל לרחוץ אסור עד הלילה. ויש מצרים לרחוץ אחר צפידת המנחה, סמוך אחר חשיכה. הגעה. בני הנוהגים, איסור לחיצה כל 30. אסור לרחוץ, זה היה... יוד א', ראש השנה. ראש השנה ביום הכיפורים, השווה כאלה דבים לבטל האבלות. יוד ב'. נהג שעה אחת לפני הפסח, אותו שעה חשובה ישיבה. וכשמונה ימי הפסח הרי 15, ומשלים עליהם 15. תראו עכשיו, כל מה שנראה תכף השלמות, זה עוד הפעם לא באביו ואמו. מרן כתב במפורש, באביו ואמו, אפילו למשל דוגמה, אביו נפטר ערב ראש השנה, הוציא אותו משבעה, יום כיפורים לא מוציא אותו מ-30, גם סוכות לא מוציא אותו מ-30, מונה מיום הקבורה 30 מלאים, ואחר כך בשביל להסתפר, אחרי ה-30 צריך גערה, שיגערו בו חבריו, כן, ואביו ואמו חייב גערה, יגידו לו עד מתי הוא לא מסתפר, לך תסתפר וכו'. אז זה הבדל, באביו ואמו זה יותר חמור, כן, יותר חמור. לכן צריך תמיד לשים לב, כן, איך לספור בשאר נפטרים. באביו ואמו את ה-30, 30 מלאים. תן דוגמה למשל שאומר כאן מרן, אם אדם נהג, שעה, שעתיים, לא משנה, לפני פסח, נפטר לו מישהו נהג. עכשיו, יש כאן משהו מדהים. לא רק שהפסח מוציא אותו מהשבעה, זה נקרא כאילו הוא ישב שבעה ימים. נפטר לו ערב פסח, והוא ישב אבלות שעתיים, שלוש, עד שנכנס החג. אומר מרן, זה חשוב שבעה ימים. ימי הפסח, פה יש לנו רק שבעה, אז זה עוד שבעה, כמה זה? 14. אומר מרן, מונה אחרי הפסח עוד 16 יום ויוצא 130. וזה לא באביו ואמו. בשאר קרובים, חוץ, בחמישה קרובים, חוץ מאביו ואמו. כן, עוד שוקרון. רגע, דקה. אתה י' ג' י' ג' רחמים. שעה אחת. שעה אחת לפני ראש השנה ביקלה ממנו גזירת שבעה לפני ראש השנה. וגזירת 30 יבטל ממנו יום הכיפורים. הוא מגלח בערב יום הכיפורים, והוא הדין לקבור מתו. לקובר מתו. בשלושה בתשרי, שמגלח בערב
טוב, עכשיו בוא ניתן עוד דוגמה. עצרת, בוא הכוונה חג השבועות. אדם שנפטר לו, כן, אחד משבעה קרובים, בערב שבועות. עכשיו אמרנו, ערב שבועות, שבועות מוציא אותו משבעה. אבל שימו לב, זה לא רק מוציא אותו משבעה, זה כאילו ישב שבעה ימים. עכשיו עצרת, שבועות זה עוד שבעה. כמה זה ביחד? 14. אומר, אחרי חג השבועות, משלים עוד 16 יום. למה? לכאורה, חג השבועות זה רק יום אחד. איך עשית אותו שבעה? אז אומר כאן מרן, כיוון כשבית המקדש היה קיים, מי שלא הביא קורבנות עצרת, יכול להשלים כל שבעה, אז לכן זה נקרא השבועות כמו שבעה, הנה ביחד 14, משלים אחרי חג השבועות עוד 16, ויוצא מאבלות של 30. וגם זה לא באבי ואמו. כן. כן, יורם. אתה... תו, שעה אחת לפני יום הכיפורים. כן, תז, שעה אחת. שעה אחת, לפני החג, זה החג הרי 14, חוש בני עשרת, שבעה, הרי 21 יום, ביום שני שבעה עשרת, הרי 22 יום, משלים עליהם שמונה... כן, עכשיו בוא ניקח עוד דוגמה. אדם שנפטר לו אחד מחמישה קרובים, שעה, כלומר ערב כיפורים, זה לא משנה, שעה, שעתיים, אפילו כמה דקות, אומר שעה לפני יום הכיפורים, מבטל ממנו שבעה. ביום הכיפורים, מבטל ממנו 30. למה יום הכיפורים, דינו כרגלים. אז לכן הדין, מה? בסדר, לא משנה. כן, גזירת 30 מבטל ממנו החג. אז עוד הפעם, שעה אחת לפני כיפורים, זה מבטל ממנו שבעה. למה? כי יום הכיפורים, כיוון שהגיע יום הכיפורים, מבטל ממנו שבעה, כי יום הכיפורים דינו כרגלי. עכשיו, ויום הכיפורים, וגזירת 30, מבטל ממנו חג הסוכות. אז עוד הפעם, שלא יהיה בלבול. נפטר בערב יום הכיפורים, וישב כמה שישב. אומר, יום הכיפורים, מבטל ממנו גזירת שבעה. מפני יום הכיפורים. מגיע ערב סוכות, חג הסוכות מבטל ממנו את השלושים. עוד הפעם, עוד הפעם. הוא ערב כיפורים נפטר לו, אחד מהחמישה קרובים, גם באבי ואמו מבטל שבעה. עכשיו בשאר קרובים, יום הכיפורים, מה ביטל ממנו? שבעה, כי הוא נהג זמן קצר בערב כיפור. הגיע ערב החג, ערב חג סוכות, אומר ערב חג סוכות מבטל ממנו 30 ומותר להסתפר בערב החג. כן, חג סוכות, סתם חג זה חג סוכות. לא קשור, זה לא קשור. סעודת הבראה זה רק אחרי הקבורה, זה לא קשור. יכול, זה לא קשור, יכול לעשות, יכול גם לא, לא, ממש לא. הבראה כן, אבל סתם מה שעושים, כל מיני הזכרות, עושים סעודה. עוד הפעם, תבין, סעודת הבראה זה מתייחס רק לסעודה שאחר הקבורה. זה נקרא סעודת הבראה, אבל לא סעודה שעושים בתשלום שבעה, בתשלום 30. כן, עושים סעודת הבראה. נכון, נכון. כן. עוד, מה הגענו? נו, שוקרון. שמע שמועה. שמע שמועה קרובה. שמע שמועה קרובה. בשבת. בשבת. או ברגל, למוצא שבת, ברגל נעשית חוקה. דינו כדין. שמע שמועה רחוקה, אחר
בשבת ברגל, אלא שבשבת וברגל נוהג דברים שבצנעה. שמע שמועה רחוקה. שמע שמועה רחוקה בשבת וברגל, אינו נוהג בהם אפילו דברים שבצנעה, אלא למוצאי שבת או הרגל. נוהג שעה אחת ודיומו. שמע שמועה. שמע שמועה קרובה. בשבת. קוריאה. אני אסביר, יש שמועה רחוקה, יש שמועה קרובה. מה זה שמועה קרובה? שמועה קרובה זה בתוך 30. זה נקרא שמועה קרובה. מה זה שמועה רחוקה? זה אחר 30. אומר, אם שמע שמועה קרובה בשבת, כלומר, בא איזה אחד ביום שבת, לא יודע למה הוא עשה את זה, אבל אמר לו. אמר לו, הוא שמע שפלוני, אחד מהקרובים נפטר. אומר, מתי נפטר? אומר, לפני שבועיים. אז בפרט בזמנם, לא היה טלפונים. אומר, טוב. אומר, שבת עולה, עכשיו מה עושה בשבת? נוהג דברים שבצנעה. דברים שבפרהסיה לא נוהג. אז אומר, כיוון שהוא נוהג בשבת דברים שבצנעה, השבת זה נקרא יום אחד לאבלות, ומונה עוד 6. אז כלומר, הוא יצא מהשבעה בשישי בבוקר. שבת אחד. עוד 5 ימים מלאים, כולל יום חמישי. יום שישי אחרי נצח חמה, שזה שביעי עם השבת הקודמת, אומרים לו דברי נחמה, והוא יוצא מהשבעה. נו, כף, תגמור. זה סימן, אם עשרה ימים אחר החג, שמע שמת לו, מת בערב החג. אף על פי שנמנה שעה אחת לפני החג שבעה, בשבעה ימי החג. יום שמיני עצרת, 21. כן, ניתן דוגמה נוספת. אומר, אם אדם נפטר לו מת בערב חג הסוכות. ערב חג הסוכות ישב עד כניסת החג. אומר, זה נקרא שבעה. רגע. עוד פעם אני חוזר, תהיה איתי דקה. נפטר לו מת ערב חג הסוכות. הוא ישב עד קרוב כניסת החג, חג הסוכות. זה נרשם לו שבעה. לא רק מוצאים משבעה, זה שבעה. עכשיו, יש לו את החג, חג הסוכות, זה עוד שבעה. עכשיו, יש לו את שמיני עצרת, כן, לעניין זה, כתוב, זה אחד הדברים שאומרים, שמיני עצרת, רגל בפני עצמו, לעניין אבלות, כן? אז כמה זה נהיה ביחד? 21 יום. ערב חג. חג הסוכות ושמיני עצרת ביחד. אך טוב לישראל. 21. עכשיו הוא מונה עוד כמה? משלים עוד 9 ימים. 21 ו9. והוא יוצא מה30. עוד הפעם נחזור. כל זה של 30. כל הדינים אמורים. רק בשאר 5 קרובים. אביו ואמו לא יעזור שום דבר, כן, אפילו ראש השנה, כיפורים וחג הסוכות, צריך להיות 7 שהם 7, צריכים להיות 30 מלאים, ואחרי 30, החידה אומר, מנהג ירושלים להוסיף יום או יומיים, כדי לעשות הפרש בין אביו ואמו לשאר קרובים, וגוערים בו, ואז מותר לו להסתפק. זה לא מסתפק בחשבון? לא. שום דבר. דבר אחד רק עושה, שמוציא אותו מהשבעה.
וגם לא נחשב לו כשבעה לעניין 30. עוד נחשב לו יום אחד, יפה. עוד פעם, לא, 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 אז אני אחזור עוד פעם. אדם שנפטר לו אביו ערב ראש השנה, ישב עד כניסת החג, מוציא אותו משבעה, אבל באביו ואימו לא נקרא שישב שבעה. נקרא ש... עוד פעם, עוד פעם. ערב ראש השנה נגיד, הוא ישב עד ראש השנה, עד כניסת החג, כבר אין עליו דין שבעה. אבל דין 30 נשאר עליו. לא, ממש לא, ממש לא. אז זה יהיה החשבון, מערב ראש השנה, זה יום אחד, צריך עוד 29 יום, מערב ראש השנה. זה לא עושה שום דבר באבי ואמו. הוא נפגש עם ראש השנה, כן, עם כיפורים, עם סוכות, שמיני עצרת, כולם יום אחד. כלומר, כל יום אחד בלבד. זה הבדל עצום, הבדל עצום. זה הבדל. לכן למה תמיד דינים של אבי ואמו זה יותר חמור מכל החמישה. כן. אני עובר להי. חיים שאל ממך נתת לו אורך ימים עולם ועד גדול כבודו בישועתך הוד והדר תשווה עליו חזק וברוך ובריא תהיה. כן, בסדר. נו. סתף חפתת. תתחיל יורם. בסימן יורם. תף חפתת א'. כן. כן, תראה את המשנה ברורה. שואלים. כן, נו, נו. א', א'. Thank you.
עניין בעלי הפתי, ועניין העניי שלושים יום. אפילו העני שאין דרכו שלושים יום, אף שאין חייבים לתן לו קרם, אבל כל ימי הפסח בבת אחת. בכל מקום חייבים לתן לו בצר, ופסח בדרך שחייבים לתן לו קרם לימי השנה. מזון שתי סעודות לכל יום ביום, ימי כחול שהוא שם בעיר. ובשבת מזון שלוש סעודות. כמו שכתוב מיורד דעס, אם באנו לנו, חיים שם. תיתן לזה, ואפילו תמיד מחר, הפקוד, נדעס, רק מגלי. בשירות המדינה צריך להעביר כל אחד לדין אומנות. ואלה משתמתים עצמם מלתת גם עניים, יש עבוד בידם. מיני ידוע שאלה העניים מסוכות לזה, כשהם ישארו בתוך מגל העמון, והוא יעלים עין לזה, ידוע מה שאמר אומנס, למירי, לבית, כל העני גבול. חיים שם, בפושרד, וגם הוא, וגם כן, כן, זה... כן, יש גמרא, מסכת פסחים, הגמרא אומרת שואלים ודורשים בהלכות הפסח, קודם לפסח 30 יום. שם הגמרא אומרת, איפה למדנו את זה? אומר, למדנו את זה ממשה רבנו. משה רבנו עומד בפסח ראשון, שזה בי"ד בניסן, והוא אומר להם הלכות של פסח שני, שזה בי"ד באייר. ההפרש ביניהם זה חודש. אז משם למדנו, שואלים ודורשים בהלכות הפסח, קודם לפסח 30 יום. דרך אגב, יש הרבה אנשים עכשיו, מלחץ, אולי מפחד, קונים הרבה מצרכי מזון. אני מציע להם לקנות מצרכי מזון כשרים לפסח. למה? כי עוד שבועיים וכבר פסח, מה תעשה עם כל המצרכים? אני אומר, אם רוצים בני הבית, ברוך השם לא חסר ולא יחסר מזון. כן, השתבח שמך לעד מלכנו, ברוך השם, יש מזון לכולם, בשפע, ברווח. אבל יש אנשים בכל זאת. אז אני אומר, תקנו מוצרים, קשרים לפסח. מה זה? לא הבנתי. לא כולם, לא כולם, כבודו, לא כולם. אני לא הלכתי למנות, גם תלוי באיזה סופר, כבודו. עוד הפעם, אני לא שר המסחר והתעשייה והמזון. אני לא יודע, אני אומר לך כללית, כבודו. אני לא הלכתי לבדוק, מה אני הולך לבדוק? כל דבר, כבודו, תבדוק כל מוצר לעצמו, השם יברך אותך. לבדוק. כל דבר, אדם יבדוק, רק בעיניך, תבין. וגם לא ללכת אחרי מדבקות. חבר'ה, יש סתם מדבקות, התרחקו מן המדבקות. יש לך, ברוך השם, אני צריך לעשות פרסומת? יש הרבה, ברוך השם, סופרים של אנשים יראי שמיים. אתה גם לא כזה טעם. תבדוק. אתה נכנס לסופר, תבדוק. שגחה טובה ולא מדבקה. אז אם לפעמים בני הבית רוצים לאגור מזון, בסדר, למה לא? בינתיים יחסכו את הקניות של ערב פסח. כן, זהו, הדעו. שאחד שאל אותי, גם שאלו את זה את הרב בן ציון, כן. אז הרי יש באור לציון, אומר, סתם עוף, שהוא מוכשר, הוא קשר לפסח, אם זה עוף נטו, בלי חומרים, בלי, או למשל בשר, תלוי גם איזה בשר. יש בשר שיש בזה כל מיני חומרים אחרים, יש חשש בחומר של חמץ. אבל בוא נגיד, משל אני אומר, משל, בשר שהוא נטו בשר. אין בזה כתוב, לא חומרים, יש השגחות טובות, אני לא אגיד שמות, שלא יהיה תעמולה וגם מטעמי בטיחות. שהם באמת שמים לב שהכל יהיה בשר נטו. אז זה בסדר, כל השנה גם זה קשה. ככה תראו גם באור לציון הביא, זה דבר פשוט וברור. אז אני אומר, אבל ללכת לאגור סתם חמץ בשביל מה? מי שיכול, תראו באיש מצליח, מי שיכול לא להיזקק למחירה בשביל מה? אתה לא סופר ואתה לא בית חרושן. אז לכן אני אומר, אם רוצים... מכל מיני, אני יודע, סיבות, לא משנה. לקנות, קנה מוצרים כשר לפסח. כן, עד הרבה. פה הרמה, תראו, יש 62 סימנים הלכות פסח. סמך ב', ראשי תיבות, סימן ברכה. מעניין, עוד לא התחילו הלכות פסח, כבר אומר כאן הרמה, את המנהג של קמחה לפסחה. מה העניין, מה היסוד? פעם היו נותנים חיטים.
פעם אנשים, כל אחד היה אופה לבד. ברוך השם, היום שכל אחד לא היה אופה לבד. הם היו אופים כל אחד לבד, היה צריך לאכול את זה בשבת הגדול, או לבער את זה. ברוך השם, יש היום השגחות מאוד טובות, כן, ממש טובות, אני אומר לכם, ממש מעולות. ראיתי באיזה מאפיות, ממש אומנים, אומנים. גם אפייה בלי חששות. אם זה מצות יד, אם זה מצות מכונה, ברוך השם, מצבנו טוב מאוד, הולך ומשתפר לטובה. הרב, יש לך מצות ירושלמי, אותה, שזה יפה מאוד, 80 שקל באושר עד בבת שעות. יפה מאוד, אשריך אתה. עולה מקום אחד, עולה 100 שקל. נכון. טוב, אני לא עושה עכשיו פרסומות מטעמי בטיחות. אנשים לא עובדים, אני רוצה לעזור להם. אתה אשריך אתה, אשריך, לב טוב. שומע. תזכיר עכשיו היה של גם של ועדת העדה החרדית וגם את יוסף. כן. עכשיו, כתוב שם ברכיבים, ברכיבים כתוב בתל אביב, סירופ סוכר. ועוד חומר של החומר של הסרקולה. כתוב כשר לקידוש והבדלה. כתוב. זה כשר, מה אתה רוצה? חלס, כשר. גם כל השנה אתה לא לוקח מהודר, אל תדאג. תשאל אותם. זה כשר לפסח, מה אתה רוצה? כשר לקידוש. זה... כן, מתאים. מתאים, יפה. אם אתה רוצה יין הכי טוב, אמר, הנה, יש יין הרמב״ם, מיץ ענבים זה כשר, זה בסדר. כן, בליל הסדר לא כל אחד מסוגל לשתות. אחד סיפר לי, שתה כוס ראשון, יין, אבל יין, יין. אומר, לא יכל להמשיך את הסדר. אז אני אמרתי כמה פעמים. כל אחד מכיר את עצמו, יודע, צדיק, נפש, אני דווקא שאתה תהיה ארבע כוסות של שיעור. טוב, אתה מיוחד. לא קרה לך, אתה איש מיוחד. תראה, מי שיכול זה מצוין. אז בקיצור, מה אומר כאן? לתת, אז פעם נתנו קמח. עכשיו, אחר כך זה הלך למוצרים, למצות. היום אני אומר, הכי טוב, הכי טוב, לתת ל... בפרט לאברכים שהם עניים למהדרין. תדעו לכם, אברכים הם הכי עניים. וכתוב במדרש קהלת, זה נכתב לפני קום המדינה. כתוב במדרש קהלת, הרוצה לעשות צדקה, יעשה עם עמלי תורה, שנאמר. כתוב, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. אומר... אומר, שלח לחמך, זה לא רק לחם. זה כסף, שווה כסף, לא משנה. על פני המים, אין מים אלא תורה. שנאמר, הוי כל צמא לכול המים. אומר, כי ברוב הימים תמצאנו. אתה לא יכול לדעת בפרט, רבותיי, עכשיו בזמנים האלה, יש הרבה גם כוללים, שלא קיבלו את מה שמגיע, את המעט הזה לא קיבלו. אז אם אדם, חבר'ה, אם אדם, תדעו לכם, יש כתוב בגמרא מסכת מכות. עומדות היו רגלינו בשעריך ירושלים. אומר, עומדות היו רגלינו במלחמה בזכות בשערים המצוינים בהלכה. לא רק להגיד את זה, רבותיי, גם לחיות את זה. לכן אני אומר, ברוך השם, כל השנים, השנה יותר, ובזכות שאדם נותן, הקדוש ברוך הוא ייתן לו כבס. כבס זה ראשי תיבות, כסף, כוח, בריאות וגם שמחה. ואם אפשר כבר להקדים זה טוב. למה אני אומר להקדים? אתה כבר מקדים ונתת לו? אולי בזכות זה אתה תנצל מכל מיני מחלות, כל מיני מרעין בישין. אז כדאי, כדאי, זה שווה. כן, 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 כן. חבר'ה, בעזר השם לחיים טובים ולשלום, אני ראיתי ברוך השם בהרבה מקומות התעוררות גדולה, אני אומר לכם, ראיתי התעוררות, משהו דוגמת יום הכיפורים, אני אומר לכם, כן, זה מעניין שרוב העם עובדים את השם מיראה. יש כאלה, זכותם יגן עלינו אמן, בלי יראה, בלי פחד, עובדים את השם מאהבה. כן, אבל ברוך השם גם מיראה זה טוב. כן? גם זה טוב. ידידי, זה גם טוב. אז אני אומר, כל אחד, ברוך השם, משתדל בעניין הזה,
הולך תדע, אתה אולי באותו הרגע השתבח שמך לעד מלכנו, הקדוש ברוך הוא יקרע רוע גזר דינם של עם ישראל, יהפוך את הכל לטובה ולברכה. כמו שאומר רבנו יוסף חיים בספר בן יהוידע, שם כתוב בגמרא מסכת סוכה, למה נמשלה תפילתם של צדיקים לעתר? אומר, כמו שהעתר הזה מהפך את התבואה ממקום למקום, ככה כוח המצוות והתפילות של הצדיקים, אומר, הופך את מידותיו של הקדוש ברוך הוא, ממידת הדין למידת החסד והרחמים. למשל, דוגמה אומר רבנו יוסף חיים, תשמעו איזה דוגמה הוא אומר, בר מינן נגע, הקורונה הזה זה נגע, בר מינן חוץ מעם ישראל. אומר, הופך, משאיר אותם אותיות, הופך את האותיות. ממה, מנגע, מה נהיה? עונג. רבן יוסף חיים. או נגיד, חלילה, חלילה, יש פשע. יש פשע. אומר הקדוש ברוך הוא, במקום פשע, אני הופך את זה למה? שפע. שפע, שפע. יפה מאוד. זה בן איש חי מאוד חזק, נכון. בן איש חי מאוד חזק. אתם יודעים, בזמן בן איש חי גם הייתה מגפה. איך אני יודע? הוא מספר. בזמן בן איש חי היה מגפה, הוא מספר שהם ברחו לקבר יחזקאל הנביא. כך הוא מספר, הבן איש חי. כן, אז הוא אומר, חבי כמעט רגע, עד יעבור זעם. אנחנו צריכים להתפלל, אל תביאנו, לא לידי ניסיון, לא לידי ביזיון. נגיד לקדוש ברוך הוא, את הרמז כבר הבנו, חלס. את הרמזים הקשים הבנו, עכשיו... דבר איתנו בחסד וברחם. בסדר, בנימין? ככה צריך לבקש. גם אם אתה לא מחזיק מעצמך, מי יודע מה. פשוטים, אי אפשר. לפעמים הקדוש ברוך הוא גם שומע לאנשים פשוטים. כן, כן, אנשים פשוטים. גם כן הקדוש ברוך הוא שומע את כל תפילתם. אתה לא יכול לדעת. בעניינים האלה אתה לא יכול לדעת כל אחד בדיוק מה המדרגה שלו, מה המעלה שלו. לפעמים בן אדם, השם ירחם מה שעבר עליו, ועכשיו הוא ניצב בתפילה, אז הקדוש ברוך הוא שומע תפילתו. עד ההוא. כן. יאללה, שלמה. בית, בית. שיתנה את הקדוש שבת יום טוב ולא שחודש, וכבר לא שם מועד. שירות צריך
כן, בכל ימי חודש ניסן אין אומרים נפילת אפיים, אם זה וידוי נפילת אפיים. דרך אגב, מה שדיברתי שבוע שעבר, אני רק רוצה להזכיר לגבי חודש ניסן. בשבוע שעבר דיברנו מה שרבנו יוסף חיים כותב בבן איש חי, פרשת פיקודי סעיף ו. אז הזכרנו, לא תקום פעמיים צרה, להגיד וידוי אחרי ערבית. אתמול באמת אחרי ערבית, גם שבוע שעבר אמרנו. הלילה בעזר השם, אחרי ערבית, גם כן להגיד וידוי, כמו שאמר הבן איש חי, מי אנה עד כי אמת עשית ואנחנו הרשענו. לא יותר מזה. ומשמע ודומה ומסע. עכשיו, אותו דבר גם מחר. למה מחר שלישי בלילה, גם כן. אבל רביעי בלילה, כבר אתה לא יכול להגיד וידוי. למה? כי זה רבותיי ראש חודש. ראש חודש, ליל ראש חודש, לא אומרים וידוי. וכן הלאה, בכל חודש ניסן, נגמר. אז לכן נשאר עוד שתל, ברוך הבא בשם השם, ברכנוכם מבית השם, רבי חנניה. בן עקשיה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן. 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 יש מרבה מברך לעולם ולעולמים. אמן. ישראל ואמרו אמן.